בועז, התקבלת בענף בחינה, הרבה שנים עברו מאז, ועבדת כל השנים האלה בשביעות רצון הממונים עליך, ומה שנשאר לי להגיד שאתה כיום פורש לחיים אזרחיים. אני מאחל לך הרבה הצלחה ובריאות. בועז, אני באתי להגיד כמה דברים שאתה ברגע סיום העבודה שלך. אני מוקיר בך את ההתמדה והגשמת המטרות שאתה יעדת לעצמך. ויחד עם זאת, אתה היית אדם אנושי בתוכך, לא נוקשה כמו שחושבים. ואני מאחל לך שתמשיך בדרכך זו ותראה נחת לילדיך ולמשפחתך. שלום. שלום לבועז. ההיכרות שלנו התחילה כבר משנת 86, כשהגעתי מארצות הברית. בעצם אתה קלטת אותי באלוף. אני הייתי אחר כך ראש הצוות, ונהניתי מאוד לעבוד איתך. היינו צוות לעניין, עם לבה, אם אתה זוכר אותה. ויש לציין שהלויאליות שלך הייתה מאוד גבוהה, ונהניתי מאוד לעבוד איתך. אני חושב שכל מפקד היה משתבח בך על כמוך, ושיהיה לך בהצלחה בהמשך הדרך ובחיים מהצלחים. יהודה הרציון. לבועז יפת היקר, שיהיה לך בהצלחה מרובה בחיים האזרחיים. אני קצת מנסה להיזכר בתקופה שעברת ביחידת ניסויים ליחידת בחינה, ששירתי במדור אלקטרוניקה ואתה באלקטרוניקה. היית קצת מבועל מהנושא הזה, המעבר בין יחידת ניסויים. כמו כל המעברים שפחדת מהם בהתחלה, גם את השליחות שלך שעשית בארצות הברית, לפני כן פחדת, אבל תמיד עשית אותה בשלמות וטוב. זכיתי לעבוד איתך הן מהצד של הבחינה ששתינו היינו בוחנים, וזכיתי גם להכיר אותך כשאתה בוחר, שאני הייתי בנירו ואתה בחנת אותי ועשינו FTI ביחד בארצות הברית. זה רק דברים טובים יש לי להגיד עליך. יסודי, בעל מקצוע מעולה, יודע את הכל ויודע להפעיל את הראש ולא עם ראש בקיר. תמיד ידעת להפעיל בתחום האפור, ידעת להגיע ללבן או לשחור במהירות, עם הרבה יסודות. אז שתצליח ותמשיך בדרכך. אמן. היי בועז, אנחנו מכירים כבר משנת 97, עבדנו יחד וכעסנו רבות, לא רק בענייני עבודה, גם בנושאים האישיים. זכור לי במיוחד במקרה ששמעת שאני מתמנה לרמ"ד אלקטרוניקה, אז אותו ניסית ישר להגיע להיות בוחן בארצות הברית, ומשם מארצות הברית ופה בארץ תמיד דיברנו בערך אחת לשבוע, אחת לשבועיים, התייעצנו וכל זה. שמחתי מאוד להכיר גם אותך כבן אדם, עזרת לי רבות בכל השנים. קצת עצוב לי באיזשהו מקום שאתה פורש, אבל אני יודע שהפרישה הזאת היא רק לטובה, אני בטוח גם שתצליח בדרך החדשה. זכורים לי הרבה רגעים טובים והרבה עצות טובות וחכמות שעשית במהלך השנים. אני מודה לך מאוד על הכל, אני מודה לך גם בכלל לכל התרומה שעזרת הן לתחום ההחזקה, כפי שהיום אני רואה אותה כמפקד בית ממלוף, על גדות הראש וההבנה באמת לבעיות ולקשיים, ולתת תמיד את העצה הטובה כדי לפתור את זה. ובכלל גם ברמה האישית, מישהו ידיד ועוזר שתמיד יודע לתת את העצה הטובה ולעזור. אז תודה, שיהיה בהצלחה, וכמובן אנחנו נשמור על קשר. טוב, שלום בועז יקירי ולכל החבר'ה שם שמסביב. האמת שבהתחלה כשגיל התקשר אליי אז לא האמנתי שאני שומע טוב, לא האמנתי שבועז משתחרר, זה נשמע קצת דמיוני, אבל כנראה שבסך הכל היה לך בכל זאת טוב שם בענף ושרדת, והמצחיק הוא שבסוף אנחנו משתחררים ביחד עם כל האיומים במשך שנים שהנה מחר אני הולך ואוטוטו אני עוזב. אז זהו, אז אני יכול להגיד שסך הכל היה לי ממש כיף
לשרת איתך, להיכנס ככה מדי פעם לחדר, לקבל איזה עצה טובה, איזה מילה, תמיד בחיוך, היית ככה תמיד רגוע, והכל באמת איזשהו איש של שפיות בענף. בעיקר אני יכול להגיד שהחיוכים היו יותר רחבים לקראת נסיעות לחו"ל, אבל כיוון שהיו לך הרבה כאלה, ברוך השם, אז אפשר להגיד שתמיד חייכת. היה לי כיף איתך, אני מאחל לך הרבה מאוד הצלחה בהמשך, תהנה בהמשך הדרך, אני בטוח שאתה תמשיך לעסוק בדברים שמעניינים אותך, ותרים טלפון, אולי אפילו נעשה איזה משהו ביחד. להתראות ובהצלחה. הייחודיות של בועז, בנוסף לזה שהוא מקצוען, זה האינטליגנציה הרגשית שלו. היכולת שלו להפעיל את החיילים שלו, גם שהם נותנים תפוקות, לעשות את העבודה כמו שצריך, אבל שהם מרוצים. והכי חשוב זה היכולת שלו, העבודה מול הענפים הטכניים, שבסופו של דבר הוא משיג מה שהוא רוצה, הוא עומד על הדרישות של נאס"א, אבל גם הענפים הטכניים מרוצים. בשלוש שנים שאני הייתי רמ"ט שלו, מעולם לא קיבלתי תלונה מאף גורם. הכרתי את בועז לפני 10 שנים. הרמ"ט שלי שלח אותי להתייעץ עם מומחה לאבטחת איכות כאשר כתבתי אופיון טכני. מאז אני מכיר את בועז, עד שבהמשך נהייתי ראש צוות במדור אלקטרוניקה, והיינו מקבילים בתפקיד. אני הייתי ראש צוות תצפית ולייזרים, הוא היה ראש שלוחת אבטחת איכות, ובהמשך נהייתי רמ"ט שלו. זהו. טוב, בועז יקר, כפורש לפורש, אז ברכות. אני חושב שהייתה לך תרומה מאוד משמעותית לענף. אני יכול להעיד על התרומה שלך אליי ובעשייה שלי כראש הענף הזה במשך תקופה קצרה. ויותר חשוב מזה, תנצל את ההזדמנות, תעשה שינוי, תלך לכיוונים שאתה רוצה, תהנה מכל רגע, ושיהיה לך המון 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 הצלחה באהבה. בועז, בימים אלה אתה מסיים שירות משמעותי של למעלה מ-25 שנה ביחידת הבחינה וביחידת הניסויים. לדעתי, אתה אחד מהבוחנים שקבעו את הסטנדרטים בנאס"א מול התעשיות ומול התעשיות המתקדמות ביותר במדינת ישראל ובארצות הברית, ותרמת תרומה משמעותית לפיתוח תורת הנדסת האיכות בנאס"א. אני חושב שבועז, אתה ניחן ביכולות אישיות מאוד גבוהות, יכולות פרזנטציה טובות, יכולות הסבר טובים מאוד, ואני בטוח שתצליח בחוץ. אני רוצה לאחל לך הצלחה וכל טוב בהמשך.